ניסה, אתה שוגה. מקבל, אין לי בעיה מה הקטע. מה הסיפור של דיה סבא? תראה, אין סיפור. גם, סיפור, אני, שלושה משחקים הוא לא פוגע. שנייה, שנייה. גם עומר אצילי. 600,000 יורו חשב חכם. גם עומר אצילי, שהוא השחקן ללא כל ספק בשלוש שנים האחרונות הכי טוב בכדורגל הישראלי, כל עונה היה לו את החודש, חודש וחצי, שהוא לא היה בזון. בעונה שעברה זה קרה לו, ורק אז עד הדרבי החיפאי, שניצחנו 5 או 4-0, שהוא הבקיע שם 3-4, הוא חזר לעצמו, 5-1, אני לא זוכר כמה היה שם. עונה לפני, גם היה לו איזה, בקטע של אחרי הקונפרנס ליג, גם היה לו איזה חודש שהוא לא היה טוב. בעונה הראשונה שהוא הגיע, לקח לו חודש, חודש וחצי להניע, כולם כבר אמרו, אצילי בלוף, למה הביאו אותו, ישן בקפריסין, סוף הוא התפוצץ. אתה צעקת, איליה סבא, נכון. אמור להחליף את... הוא יחליף גם, הוא יחליף גם, הוא ישים מספרים, אבל גם שרי... זה אותו שחקן? שנייה, גם שרי... זה אותו שחקן? שנייה, אז קודם כל זה שחקנים שונים. שחקן גדול, לא אמרתי. שחקנים שונים, גם שרי, יש לו את אפקט הנדנדה. עליות, ירידות, עליות, ירידות. בלי אין רעד עכשיו זה רק עליה. אבל בדרך כלל הוא פותח חזק. אחר כך במהלך העונה יש לו דעיכה ועליה, למדנו להכיר את זה. יהיו את רפאלוב. אין בעיה, זה גזע אני אומר, לכל שחקן יש עלייה וירידה. לא צריך אחרי שבוע או שבועיים או שלושה להסיק מסקנה כזאת או אחרת. זה לא רובוט. לוחצים על כפתור הוא מתחיל לעבוד. איי, רובוט בבית זה ככה. ואם הוא לא תקין, אתה מביא אותו לפול הגרנד, מתקן אותו וממשיך זה. זה שחקן כדורגל, זה שונה. אז אם אתה בתור מסיידגו, מזהה שכרגע סבא זה לא השחקן החם שלך. לא הולך לו. תשמור אותו על הספסל, זה קלף מיקוח. זה דקה 60, 70, לא הצליח, אתה מכניס שחקן כזה שהוא פרש על העייפות של האחרים, הוא יוכיח לך את המשחק. סבא ייתן את שלו, הנה אני אומר לך פה, בוודאות, יהיה מעורב ב-25 שערים העונה במכבי חיפה בליגה. מעורב, זאת אומרת שערים בישולים. זה כמות גדול. מדד שערים בישולים, 25 אני נותן לו.